תודה, אדוני יושב-הראש, כנסת נכבדה. אני ממשיכה בסדרת הרצאותיי אודות השקרים הפלסטינים. פספסתי שבוע ואני יודעת ש... אני יודעת שאתה היית מוטרד מזה. זה בהמשכים, אני עוד לא ספרת אותם. אתם תקבלו גמול השתלמות בסוף הסקירה שלי. תראו לכם שאתם מגיעים לבית מרקחת, מתלוננים על בעיה רפואית כלשהי, הרוקח נותן לכם חפיסת כדורים. אך רגע לפני שאתם קונים אותה, אתם מעיינים בכתוב על גב האריזה ומגלים שיש לכדורים הללו תופעות לוואי קשות מאוד. תופעות שהרוקח לא טרח לעדכן אתכם בהן. טוב, אז נגיד שאתם שואלים את הרוקח מה יש לו להגיד על הכדורים, והרוקח הוא לא סתם רוקח, הוא דוקטור לרוקחות, והוא אומר, שימו, אני לא אתן לכם עצות כיצד להתנהל עם הכדורים האלה. מה הייתם חושבים על רוקח שכזה? סביר להניח שהייתם אומרים שמדובר בשרלטן, חסר אחריות מקצועית. חבר הכנסת, הדוקטור ג'מאל זחאלקה, נשאל לפני מספר חודשים בריאיון למקור ראשון על ידי טוכפלד, האם מה שאנו רואים היום זו אינטיפאדה? ומה הייתה תשובתו? אני מקווה שכן. אני מעוניין באינטיפאדה בלתי חמושה, כמו האינטיפאדה הראשונה. ואז הוא נשאל, כולל זריקות אבנים? ירי על מכוניות נוסעות? דקירות סכין? אז שימו לב לתשובתו, אני לא אתן לפלסטינים עצות כיצד לנהל את המאבק. שמעתם? הוא לא נותן עצות. החולה להר הבית הוא מקלל שוטרים ומסית. חבר הכנסת זחאלקה, הוא לא ידע. זחאלקה לא ידע שזה יגרום להתפרעויות ולהסתה ולרצח. אז קודם כל אני רוצה להזכיר לחבר הכנסת זחאלקה כי במהלך האינטיפאדה הראשונה, אותה אינטיפאדה בלתי חמושה במרכאות כפולות כדבריו, נהרגו 84 ישראלים, מתוכם 56 אזרחים, זאת על פי ארגוני על פי הדיווח של ארגון בצלם. בוא נאמר שהם לא נהרגו מזיהום אוויר שנוצר מהבערת צמיגים במהלך ההפגנות. אבל אני רוצה להזכיר לזחאלקה כי על פי אותו נתוני אותו ארגון נהרגו במהלכה של האינטיפאדה הראשונה יותר מ-1,500 פלסטינים. אל תדאגי, אני ציינתי גם את המספר הזה. לא לסיים. כולל, אני כבר מסיימת אדוני יושב הראש, לא כולל את אותם פלסטינים שחוסלו באותה תקופה על ידי פלסטינים אחרים במסגרת מסע ההרג והרצח שאנחנו יודעים שאף פעם לא נגמר רק ביהודים. אז לסיום, יש לומר לרוקח דוקטור זחאלקה שהכדורים שאתה מציע לא רק מסוכנים לאלו שיקחו אותם, אלא גם לאלו שיחושו שצריך צורך לתת אותם. בסוף, גם אם אתה מעוניין או מקווה לאינטיפאדה, אתה בוודאי יודע שהיא לא רק הורגת יהודים.